הגענו לשווה בדיקה, והפעם מנחם הורוביץ על האנשים שאמורים להקל עליכם את מעבר הדירה. שלום לכם, אז כמה יעלה לכם לעבור דירה? כמה זה יעלה אם נוסיף אריזה? איזה חידושים יש בתחום ומה יש לזכור? יצאנו לבדוק, יישארו איתי. קרין, עוברים דירה? הגיע הזמן, כן. לא רחוק. לא רחוק, האמת שכמה רחובות מכאן. אבל כן, הגיע הזמן כבר, יותר מדי זמן פה, צריך לעבור דירה. מה זה, משנה מקום, משנה מזל, מראה פה דירה גדולה, יפה. התחלתי לארוז, ואז ראיתי שזה גדול עליי כי יש לי יותר מדי עבודה, וקיבלתי המלצה מחברים שבדיוק עברו דירה, לחברת הובלות שפשוט באים ועושים בשבילך את העבודה, הם באים ואורזים ופורקים את זה בבית החדש. תגידי לי, והתמונה הזאת היא תוכים, נכון? כן. פשוט תחייה מאוד מאוד מחוברת לתוכים, אני יכול לקבל את זה אולי במתנה, חבל עד שתרזי את זה וכולי. אני מאוד אוהבת את התמונה הזאת, אבל בשבילך... כן? שלום. נעים מאוד. עובר דירה? לא, אני לא עובר דירה, היא עוברת דירה. אבל דבר אחד, התמונה הזאת של התוכים היא לא עוברת דירה, זה שלי. סגרנו, נרשום את זה. סגור. אין בעיה. זה הבן אדם הנחמד שסיפרת לי עליו. נכון. אהלן, אז מה מיוחד בך? אני אשאל כמה שאלות ואני אסביר איך אנחנו עובדים. קודם כל אנחנו שואלים את הלקוח את הפרטי העברה, לאיפה הלקוח עובר, ועושים סיבוב בתוך דירה על מנת לקבל את הפרטים לגבי דירה, מה בדיוק לקוח לוקח מהדירה, ואם הוא צריך שירותי אריזה, סידור בית. כלומר, אתה מגיע לפני שאתה באמת מעביר את הדירה, אתה בא לראות על מה מדובר. אני לוקח את כל הפרטים מהלקוח בדרך כלל, ואנחנו מתחילים לעשות סיבוב, כי הצעת מחיר ניתנת לפי נפח במשאית, לפי קוב. לא הבנתי, לפי מה? לפי קוב, לפי נפח במשאית. נפח במשאית. כן. פה יוצא הכל? מפה יוצא הכל. אוקיי, בסדר גמור. אז מה אתה רושם? אני רושם צפות בטלוויזיה, ואז בסוף סיבוב אני יודע להעריך את הנפח של הדירה, והצעת מחיר שלקוח מקבל זה מחיר סופי. זה? אוקיי. מהחדר הזה לוקחים את הארונות גם? גם ארונות, כל הארגזים שצריכות קצת לארוז אותם. אתם צריכים גם שירותי אריזה, אני מבין, נכון? כן, גם אריזה וגם סידור, אני מאוד אשמח. אוקיי, אז ארון פירוק והרכבה אנחנו עושים, נכון? כן. אוקיי, בסדר גמור. אני רשמתי את זה. בחדר הזה אין פה עוד איזושהי תמונה? הצעת מחיר מגיעה אלייך לאימייל עם ביטוח ואחריות. ברגע שקיבלת את הצעת מחיר, את צריכה ללכת לדישור דרך האימייל בלבד, אוקיי? הצעת מחיר להובלה שלך זה 1,300 שקל כולל עבודות נגרות, ופלוס אריזה של הבית זה 1,000 שקל. ואתם גם פורקים בבית שאתם מביאים לשם את הדברים, או שזה כבר דבר חדש? בוודאי, אם לקוח מזמין שירותי סידור בית, יש לנו גם בנות שעושות את הסידור בית. טיפולים כמובן, סידור בארונות. חברים יקרים, מדובר בעונה החמה של המובילים, ואם כבר תזדקקו לשירות הזה, מן הסתם גם תהיו בלחץ. אבל הלחץ הזה לא אמור למנוע מכם לקבל הצעת מחיר הוגנת ומסודרת. זה חשוב.